שלום, שמי תמר ואני ושירה החלטנו לראיין מישהי מבית ספרנו. שלום גאיה. שלום. רציתי לשאול אותך מספר שאלות. 1. מהי גאולת הארץ? גאולת הארץ בתנ"ך היא העונש שקיבל עם ישראל בשל חטאיו, והאמונה היא שאלוהים יביא גאולה לעם ישראל עם חזרתם לארץ. ביהדות הציפייה לגאולה היא אחת החובות העיקריות. את צודקת, אבל נמשיך. אני מעוניינת להציג בפנייך את ברכת הגאולה מתוך תפילת העמידה או תפילת 18. ראה בעודנו וריבה ריבנו וגרנו בהרה למען שמך, כי גואל חזק אתה, ברוך אתה אדוני גואל ישראל. מה דעתך על הברכה? האם יש דילמה או התלבטות? לדעתי אין דילמה או התלבטות. בקשה הזו היא בקשה עוזרת לעם ישראל, ודעתי חיובית משום שאני מסכימה עם הברכה ואני רוצה שאדוני יגאל את עם ישראל. אכן כן, גם אני חושבת כך. בואי נעבור הלאה. 3. מהי הגאולה הפרטית שלך? הגאולה הפרטית שלי היא שלמרות שהייתי עצובה בגלל שסבי נפטר, משפחתי האוהבת והדואגת עזרה לי להתגבר על כך, ואני מודה מאוד לכל משפחתי. לסיכום, הגאולה הפרטית של כל אחד היא לעזור או לחלץ מישהו ממצב קשה או ממצב לא נעים, או פשוט לתת לו ישועה. ומשפחתי עזרה לי ברגעים שהכי הייתי צריכה. אני שמחה לשמוע. טוב לדעת. תודה רבה. משקיע אותי עכשיו לשם